רבי אבא בר אייבו, הזוכה לכינוי הסתמי רב, כמו שרבי יהודה הנשיא זכה לכינוי רבי. רב הוא בעצם אחרון התנאים וראשון האמוראים והגדול שבכולם. רבי אבא אריכה, כי הוא היה גבוה, ארוך, רבי אבא בר אייבו, על שם אביו, ששמו היה אייבו. הוא מקורב מבחינה משפחתית לרבי יהודה הנשיא, דרך רבי חייה, שהיה דודו. רב בעצם היה הנציג האחרון של תורת ארץ ישראל, היורדת לבבל. ואפשר לומר שרב עשה מעשה נועז. הוא החליט שהגיע הזמן של העתקת מרכז התורה מארץ ישראל לבבל. וזאת בגלל הקשיים המרובים שספג היישוב באותם הימים בארץ ישראל. המצב היה קשה, היה מאוד קשה להתקיים. רבי יוחנן, חברו, לא הסכים איתו ונשאר בארץ ישראל. וארץ ישראל עדיין היא בעלת מעלה על פני בבל, כי יש לנו כלל, רב ורבי יוחנן, הלכה כרבי יוחנן, בר מתלת, חוץ משלושה מקומות. ובכל זאת, רב מחליט שהוא עובר לבבל, והוא מגיע אל נהר דעה. ובנהר דעה, שהייתה אפשר לומר הבירה של יהודי בבל, שם ישב ראש הגולה, שם הייתה ישיבה חשובה, הוא פוגש את ידידו שמואל, שמואל האמורה, שעמד בראש אותה ישיבה קדומה של בבל, ששורשיה עוד בימי יחוניה מלך יהודה, וייצג את התורה הבבלית בתקופה התנאית, אותה תורה שלא כל כך באה לידי ביטוי במשנה, כי הרי הרוב המוחלט של התנאים הידועים לנו הם תנאים ארץ ישראלים. ורב מגיע מארץ ישראל ואיננו רוצה להיכנס לתחרות עם שמואל. אמנם הוא מגיע קודם כל לביתו של שמואל, ושם מתרחש איזה מאורע לא נעים של אי הבנה שגרמה לאיזושהי תקלה, ורב מחליט שהוא ממשיך את דרכו לעבר העיירה סורה, שבה היו הרבה מאוד יהודים. עיקר היישוב בבבל היה בסורה, אבל עיקר התורה הייתה בנהר דעה. מחליט רב להקים ישיבה בסורה. וכך נועדים לנו שני מרכזים, סורה, הארץ ישראלית באופיה, נהר דעה, הבבלית באופיה. והנה אנחנו רואים דברים מפתיעים, שרב מחנך לאהבת ארץ ישראל. שהרי אנחנו רואים שתלמידו הגדול רב הונה, שעמד אחריו בסורה, חינך את תלמידיו לעלות לארץ ישראל, ובאמת אחרי פטירתו של רב הונה, ישיבת סורה התרוקנה מתלמידיה. לעומת ישיבת נהר דעה, שפיתחה עמדה של רתיעה ביחס לעלייה לארץ ישראל, שמואל אומר, כל הדר בבבל כאילו דר בארץ ישראל, וגם רב יהודה אומר שכל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה. זאת אומרת, הייתה רתיעה מעלייה לארץ ישראל. למרבה הפלא, שמואל אמר, עשינו עצמנו בבבל כארץ ישראל לגיטין, מדעת הרב לבבל. מאז שרב הגיע לבבל, אז בבל הפכה להיות מרכז התורה, ולכן כבר אין עניין כעת, לפחות בשלב הזה של ההיסטוריה, לעלות לארץ ישראל. וכאן נוצרו אם כן שני פלגים. אחד, ארץ ישראלי, והשני המשלים במידת מה עם הגלות. כמו כן אנחנו רואים שהעיסוק בתנ"ך אצל האמוראים מצוי בעיקר אצל חכמי ישיבת סורה יותר מאשר בנהר דעה. כמו כן הנטייה לפשט ולפשטות בלימוד לעומת הנטייה לפלפול בנהר דעה ואחר כך בפומבדיטה שירשה את מקומה. כך שאנחנו רואים מגמות שאחר כך מוצאים אותם כדוגמתן במהלך ההיסטוריה כבר אצל רב ושמואל. רב הוא בעצם העומד על אופיה המקורי של תורת ארץ ישראל. לכן אין זה פלא שגם אצל רב אנחנו מוצאים הרבה מאוד עיסוק באגדה וגם בסתרי תורה.
כמעט כל האגדות העוסקות בסתרי תורה, למשל במסכת חגיגה בפרק אנדורשין, שהן גונזות בתוכן את תורת הקבלה ותורת הסוד של הדורות, זה כמעט כולם אגדות שאביהן הוא רב ותלמידיו, כך שאפשר לומר שתורת הסוד עברה לבבל גם כן דרך רב. רב העריך ימים במיוחד מכל המוראי דורו, נאמרו דברים מופלגים על עריכות ימיו, וייתכן שאליו התכוון רבי יוחנן ששאל איקה סבי בבבל, וכי יש יכולים להיות זקנים בבבל, ועלו למען יעריכו ימיך על האדמה, הוא דכתיב, זה נאמר על ארץ ישראל, ואמרו לו אבל הם משכימים ומעריבים לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ונחה דעתו של רבי יוחנן. כך שאנחנו רואים שרב הוא מאפשר את ההמשך של הקיום של בית המדרש ושל המשך התורה בגלות, מה שבסופו של דבר הפך לימים להיות התלמוד הבבלי המאיר את עיני עם ישראל עד עצם היום הזה. שלום.